כוללת. זה כבר הקצנה של הרעיון. תראה, אנשים, מרצים נגיד, הם חושבים בצורה יותר מצומצמת. אתה יודע, יצירתיות קורית כשאתה מוגבל. הם לא מדברים על הקצוות, זה לא מה יקרה אם לא תהיה מוגבל בכלל, או מה יקרה אם תהיה רק יצירתי נגיד. לא, אף אחד לא חושב על המקרה קיצון האלה. כי אם הוא היה חושב על המקרה קיצון, הוא היה פה היום. או שהוא היה מדבר על מה שאני מדבר. לא היה עוד, לא היה אפשרות אחרת. אני לא יודע כמה קיצוני הוא, אבל כן דיבר על העניין הזה. אבל זה, בסדר, אבל לא, אתה אמרת, אם לא היית מוגבל, אז לא היית מוגבל. מי יגיד לא היית מוגבל? כאילו, מי חושב על האופציה בכלל שלא תהיה מוגבל? יחסי, אבל יחסי. לא משנה, באתי בסך הכל להגיד שלא הגיוני שהוא אמר, אם בן אדם לא היה מוגבל בכלל, אני. אין דבר, אנשים לא, לא משתמשים בטרמינולוגיה הזאת. הרעיונות האלה של בן אדם שלא מוגבל בכלל לא מופיעים בשיח. אוקיי, אז מה הוא אמר בכל זאת? מה אתה חושב שהוא אמר? עזוב מה הוא אמר. מה נאמר? מה הרעיון אומר? אני ראיתי את זה הרבה פעמים לגביי, שהרבה תחומים גם בהיסטוריה הם פרצו מתוך המגבלות. הם הציעו משהו חדש מתוך המגבלות. אז מה השאלה? מה אתה רוצה להבין מזה? מה השכל של זה? בעצם... טוב, תקשיב, ההגדרה של יצירתיות היא ליצור. עכשיו, מה זה יצירה? יצירה זה בעצם לקחת דבר שלא קיים וליצור אותו. עכשיו, ההגדרה של לא קיים היא מוגבל. קודם כל, ההגדרה של יצירתיות זה בעצם לקחת דבר מוגבל ולשנות אותו. זה מצד ההגדרה, זה לא צריך כאילו, אתה יודע, להיות גאון גדול. כי אם אתה לא מוגבל, אז מה יצרת? כאילו, אם אני יכול לעשות הכל, אז מה יצרתי בעצם? כאילו, אני יכולתי כבר קודם לעשות את זה. היצירה היא בעצם הגדלת היכולת. יצירה פירושו הגדלת יכולת, אוקיי? כן. למה? כי מה האמת? האמת היא שאם לדוגמה נגיד מישהו נגיד לוקח בניין והורס אותו, הוא גם יצר, הוא יצר הרס. אבל נגיד לא יגידו אתה יצרת, כי הוא בעצם הקטין את היכולת, לא הגדיל את היכולת. לעומת זאת, אם נגיד רוצים לבנות בניין, ומישהו הורס את הבניין הקודם, בשביל שיוכלו לבנות בניין, אז נגיד יגידו, הוא יצר שטח פנוי לבניין. את אותו פעולה בדיוק. זאת אומרת, אתה מגדירים לאיפה רוצים להגיע, וככל שאתה מתקרב יותר להגדלת היכולת שלך ביחס למטרה שאתה רוצה להגיע, ככה אתה בעצם יותר יצירתי. יצירתיות היא בעצם היכולת להשיג יותר מטרות. אוקיי? עכשיו, מה האמת? האם כשאתה מוגבל... אז קודם כל בעיקרון אתה יכול להיות יצירתי רק כשאתה מוגבל. זאת אומרת, מצד ההגדרה יצירתיות יכולה להתבטא רק ביחס לגבול. ביחס לגבול, אוקיי? אלא אם כן אתה רוצה את הגבול, שים לב, אלא אם כן אתה רוצה את הגבול, ואז להחריב את הגבול, זה גם סוג של יצירה, אבל זה כאילו סוג של יצירה לרעה. עכשיו, מה האמת? האם בבן אדם שהוא מוגבל... זה גורם לו לפרץ של יצירתיות או לפרץ של קיבעון מחשבתי. ודומה, אז מה האמת? אז האמת היא שלפעמים ככה, אבל לפעמים ככה. אם אתה מוגבל, אתה מאוד רוצה לצאת מהגבול, זה מגדיל את הסיכוי שלך ליצור. אם אתה מוגבל, ולפעמים אתה לא מאוד רוצה לצאת מהגבול, אז זה שאתה מוגבל, זה מקטין דווקא את הסיכוי שלך לצאת מהגבול. ולפעמים יותר מזה, בגלל שאתה מוגבל, ונגיד ניסית המון פעמים לצאת מהגבול ולא הצלחת, אז אתה פחד מכישלון. ואז בגלל שאתה פחד מכישלון, אז ממילא נגיד אתה לא תיצור. לדוגמה, זאת אומרת שבגלל הגבול בעצם נעצרת, נניח. הבנת את זה? כן. אני מנסה להבין יותר טוב. נראה לי שכך. כמה שאני פחות מוגבל, ככה אתה פחות יצירתי. כמה שאתה פחות מוגבל, ככה אתה פחות יצירתי. מה האמת? שזה נכון ולא נכון. בבית מסוים, ככל שאתה פחות מוגבל, ככה יש לך יותר יכולת ליצור. כי יש לך יותר כלים, יותר משאבים, אתה יכול יותר ליצור. מצד שני, בגלל שאתה פחות מוגבל, יש לך פחות דחף ליצור, כי אתה פחות מוגבל. כמו נגיד חברות ועסקים, שהרבה פעמים כשהוא מתחיל ליצור את העסק, הוא מאוד מוגבל, ולכן הוא צריך להיות מאוד יצירתי כדי להצליח, אבל אחרי שהוא כבר כאילו מצליח, אז הוא לא צריך להצליח, כי הוא כבר לא מוגבל, אז הוא לא מוגבל, אז הוא לא צריך להצליח, אז הוא לא יצירתי, ואז הוא מתחיל להפסיד, נגיד. בדיוק כמו ההיסטוריה שלו. טוב,
הבנו את זה. אוקיי. מה זה אומר? מה? למה זה ככה? מה? היחס הזה בין יצירתיות למגבלות. מה רצית? זה דוגמה שאתה יודע. מה זה יצירתיות? יצירתיות נובעת מרצון לשנות את המציאות. אוקיי. יצירתיות נובעת... עכשיו, אם רע מאוד רע לך, זה מגדיל את הסיכוי שתרצה לשנות את המציאות. אבל אם כבר שינית את המציאות הרבה, עוד פעם אתה מפסיק לרצות לשנות את המציאות, אז אתה מפסיק להיות יצירתי. איפה יש נגיד יותר יצירתיות, בתרבות המערבית או בתרבות היהודית? לכאורה, אפשר להיות בתרבות היהודית, למה בתרבות היהודית? כי יש הרבה ספרים שנכתבים, ונכתבים ספרים וספרים וספרים וספרים, נכון? ולעומת זאת, אני לא יודע אם ביחס לכמות אוכלוסייה, אם כמות המחקרים ומדעים שנעשית, היא גדולה בהיקפה כמו כמות הספרים הנתיים שנכתבים. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, יש פה 100 אנשים. שמתוכם 90% כותבים ספרים, לעומת זאת באוכלוסייה החילונית יש לך 1,000 אנשים שמתוכם 100 כותבים ספרים. אז אמנם פה יש יותר ספרים מחקרים מפה, מחקרים מדעיים מספרים דתיים, אבל פה לכאורה דתיים יותר כותבים ספרים ומחדשים ומתפלפלים. אבל מה האמת? שזה לא כל כך נכון. למה? כי איפה מעודדים אותך ליצור ולהביא היפוכים? בחברה החילונית. כי יהיה לך יותר כבוד וכו' וכו'. אבל בחברה הדתית, אם אתה תהיה יצירתי מדי, אתה מסתכן במוות. לכן, כל היצירתיות שיש שם היא יצירתיות בתוך הקופסה. בדעת, אתה כאילו יכול ליצור. המגבלה שיכולה לעזור להם ליצור. מה? איך נותנים את הגבולות, אז הם יודעים מה החוקים. לא, אבל יש לך לימית גם, כן, יש לך לימית. אסור לך ליצור, אסור לך פתאום להביא רעיון שאומר שהתורה לא יכולה נגיד. יש לך לימיטים מסוימים. זה המגבלה בדיוק, שהיא דווקא יכולה לשרת את היצירתיות. את היצירות בתוך ה... בתוך הזה. הוא נחזק גבולות ותעשה משהו באמצע. השאלה מה ההגדרה של יצירתיות. אבל בכל מקרה, ברמת ההיפוכים, זאת אומרת, נגיד בתרבות המערבית, היצירתיות שם מתבטאת בלהביא משהו נגיד חדש לגמרי, יש תיאוריה, ומלא מדענים מחפשים איך אנחנו יכולים להפריך את התיאוריה הזאת, שנביא את התיאוריה הפוכה לגמרי. לא, שאפילו ביצירתיות השאלה כמה עוצמתית היצירה, כמה היא הופכית לקודמים. אני רוצה להבין למה כשנותנים לי גבולות, אז הפרספקטיבה שלי, אני יכול יותר לדמיין מה האפשרויות בפנים, וכשאין לי גבולות, אז אני, זה הולך לאיבוד. כלומר, כמו אם תעשה מה שאתה רוצה, אין לי כלום, כמו אם תעשה מה שאתה רוצה בגבולות האלה. אתה מדבר על משהו אחר, הוא אומר כזה דבר, רבי נחמן מסביר, שזה גם כן אחת הסיבות שאנשים תקועים בעסקים, זה בגלל נגיד שהם לא יודעים מה לעשות, יש לו כל כך הרבה אופציות שהוא לא יודע מה לעשות. כל נגיד בן אדם אמרו לו, תקשיב, יש פה בחורה אחת, אתה צריך להכיר אותה. אוקיי, בסדר, אמרו לו, יש פה אינסוף בחורות. לא יודע את מי להכיר, כאילו, מה ניצור. עכשיו, רבי נחמן הסביר שבעיקרון, הרבה פעמים יש אנשים שלא מסוגלים להגיד דבר תורה, לא מסוגלים לתת הרצאה, כי הם לא יודעים מה להגיד, כי יש להם הרבה מה להגיד. כאילו, הראש שלהם מתחיל לרוץ לכל הכיוונים. בכל מקרה, הרעיון אומר ככה, בשביל ליצור אתה חייב לצמצם את עצמך, אבל אינם לא אוהב לצמצם את עצמו, כי ליצור זה בעצם לבחור.